הציפה הוא זהב במקום הנחת פיו, פסול. למה ציפה הוא זהב במקום הנחת פיו פסול? אומר רש"י שהתקיעה היא בזהב ולא בשופר. מה פירוש התקיעה בזהב ולא בשופר? אומר בחידושי השפת אמת על ראש השנה, מפני שהזהב מהווה חציצה בין הפה לבין השופר, ואנחנו הרי צריכים לתקוע בשופר, זה לא תקיעה בשופר. וכך כותב הרמב״ם בהלכות שופר בפרק א' הלכה ו', אם הוסיף עליו על השופר כלשהו, פסול. ציפה הוא זהב במקום הנחת פיו, פסול. למה פסול? הרמב״ם לא כותב. בא רבינו מנוח על הרמב״ם והוא אומר שני נימוקים. א', בגלל שהזהב חוצץ, אז זה כמו שהשפת אמת מבאר ברש"י, זה חציצה בין הפה לבין השופר. אינמי, אומר רבינו מנוח, צריך קול של שופר, ואם בעל הפה לפני השופר יש קצת זהב, אז זה קול של זהב, זה לא קול של שופר. דיינו, אינמי אומר שזה לא בגלל חציצה, בגלל שאתה צריך לתקוע בשופר. זה שתעשה מהזהב שופר, זה לא תקיעה של שופר. וכך כותב המאירי במסכת סוכה בדף ל"ז. אבל המאירי גם הביא ראייה לסברה הזאת. למה? יש גמרא במסכת סוכה בדף ל"ז: יקירי ירושלים היו עוקדים את הלולב בחוטים של זהב. הרי לכאורה, אם כל הלולב מוקף בחוטים של זהב, אז יש פה חציצה? אומרת הגמרא, כל לנאותו אינו חוצץ. אז אם כל לנאותו אינו חוצץ, לכן החוטי זהב סביב הלולב זה לא נחשב לחציצה לגבי נטילת לולב. אז שואל המאירי, למה לגבי שופר לא נגיד אותו דבר? ושמא תאמר, ציפה הוא זהב, האמור בשופר, למה חוצץ? הרי כל לנאותו אינו חוצץ. אומר המאירי, מפני שהוא כל שופר הוא צריך, והרי הוא משתנה ונעשה קול של זהב. אז המאירי אומר, כמו האינמי של רבינו מנוח, לא בגלל חציצה, ושכל לנאותו אינו חוצץ, אלא בגלל שזה כבר לא קול של שופר, זה מעורב, זה משבש את הקול. בא מגיד משנה על הרמב״ם הזה ללכות שופר ומביא הלכה חדשה שלא כתובה בגמרא בשם הרמב״ן. הרמב״ן שהוא מביא זה מודפס בדרשת הרמב״ן לראש השנה, שהרמב״ן כשנתן דרשה לראש השנה זה היה על כל הסוגיות של שופר, זה היה דרשת הרמב״ן לראש השנה. מה הדין באדם שהרחיק את השופר מהפה? אבל לא בגלל שעל הפה היה זהב, לא היה זהב, נשאר בין הפה שלו לבין השופר אוויר, והוא הצליח לתקוע, אין חציצה. אז לכאורה לפי רש"י, מה מעכב? הרי כל הפסול של ציפה הוא זהב, זה בגלל חציצה, נכון? או לפי רבינו מנוח והמאירי,
זה בגלל שזה כבר לא קול של שופר, זה קול של שופר שיוצא ביחד עם תערובת של איזה זהב בתחילת הפייה. אבל אם הוא הרחיק את הפה מהשופר, אין שם חציצה, אין שם תערובת לכאורה של קול אחר. בא מגד משנה ואומר בשם הרמב"ן, התקיעה פסולה. למה? זה שיש הפסק בין הפה לבין השופר. ושמע מינה שאם הרחיק שופר מהפה ונפח בו ותקע, פסול. דיינו, המגיד משנה מביא בשם הרמב"ן, למה בציפה הוא זהב? זה פסול, הוא לא אומר בגלל חציצה. הוא לא אומר בגלל שיש פה קול אחר שמעורב עם שופר וזהב. אלא בגלל שיש הפסק בין הפה לבין השופר, אז מה ההבדל אם זה היה הפסק של אוויר או שהיה הפסק של זהב? בישלם הם נגידו שזה משום חציצה, אז רק דבר מסוים שחוצץ זה לא בסדר, אבל אם האוויר זה לא כמו חציצה, אוויר זה נחשב חציצה לכאורה לא. אז מה הצורה של הרמב"ן? בפרט כמו שהמאירי שואל בסוכה, הרי כל נאותו אינו חוצץ. אומר האב דנזר בתשובות באור החיים מסימן תף למד בית, כל נאותו אינו חוצץ, נוי זה רק בדבר גלוי, כמו חוטי זהב בלולב. סרטוט במזוזה לא חייבים. בספר תורה כן, למה? ושההלכה אומרת, ככה כתוב בתוספות, סרטוט זה כדי שיהיה שורה ישרה, שיהיה ספר תורה נאה. הספר תורה שפורים, שפותחים לקרוא אותו, צריך שיהיה נאה, אז עושים סרטוט. מזוזה ששמים על הקיר ולא פותחים, אז לא חייבים סרטוט. אז אומר רב נזר בהסבר הראשון שלו, משהו נוגע החלק של השופר שנמצא בפה, זה לא דבר גלוי. על דבר לא גלוי אין דין כל הנאותו אינו חוצץ, שאין שם בכלל עניין של נוי. זה התירוץ הראשון. התירוץ השני, הוא אומר כבר משהו עקרוני יותר. נכון שכל נאותו אינו חוצץ, אבל בשופר יש דין שהשופר ייגע בפה. אז מה אני מרוויח בזה שאם יש שם זהב אז כל נאותו אינו חוצץ? אבל במציאות הפה לא נוגע בשופר. גם אם אני אגיד שהזהב הזה זה לא חציצה, אבל החיסרון, יש עוד חיסרון, כך הוא לומד ברמב"ן. החיסרון הוא בגלל שצריך שהפה ייגע בשופר. וממילא גם אם אדם לא שם זהב בפה של השופר, אלא הוא הרחיק ויש אוויר בין הפה לבין השופר, אז זה גם כן פסול בגלל שהפה לא נוגע בשופר. ואם התקיעה יוצאת ממרחק, זה לא התקיעת שופר כשהשופר והפה לא ביחד. מאיפה המקור של הרמב"ן? בשולחן ערוך בהלכות שופר נפסק, אם הרחיק את השופר ונפח בו, פסול, כמו הרמב"ן. אז הוא צריך לחזור ולתקוע. אומר המשנה ברורה בשער הציון, יחזור ויתקע בלי ברכה. וכך אומר רמת אפרים, וכך כותב הפרי חדש. למה? שההלכה הזאת של הרמב"ן היא לא לפי כל הראשונים. לפי רש"י זה משום חציצה, לפי רבינו מנוח והמאירי זה בגלל שהכל משתנה. אז לשיטתם החיסרון הוא לא בגלל שהפה לא נוגע בשופר,
אז מי אמר שבמקום שיש מרחק של אוויר בין הפה לבין השופר שיהיה פסול, לכן יחזור ויתקע בלי ברכה. הפרי חדש גם אומר סברה נגד הרמב"ן. מי אמר בכלל שאוויר זה הפסק? אולי אוויר זה לא הפסק. זה עוד סברה שמעלה הפרי חדש, לכן יחזור בלי ברכה נגד הרמב"ן. והפוסקים לא מבינים את הפרי חדש. הגמרא בזבחים בדף י"ט דנה, מה הדין שנכנס רוח בין הבגדי כהונה לבין הכהן? כתוב שיהיה כמידתו. האם על בשרו בעינן וליקה? או דילמה, זה דרך לבישה שאתה לובש, לפעמים יש רוח. על מה הגמרא דנה? היא לא דנה על חציצה, היא דנה על רוח. ובכל זאת הגמרא מעלה אפשרות שזה יחשב שהבגד הוא לא על בשרו. אז רואים גמרא מפורשת שרוח זה כן הפסק. אז זה ראיה למה שאבני נזר אומר, שבמקום שצריך נגיעה על בשרו, אז צריך שלא יהיה הפסק, שיהיה מגע. אז כמו שבשופר אם יש זהב אין מגע, גם רוח אין מגע בין השופר לפה, אז גם בבגדי כהונה על בשרו אם יש רוח יכול להיות שזה הפסק, כמו הסברה של הרמב"ן שהאוויר זה הפסק בין הפה לבין השופר. הריטב"א בראש השנה בדף כ"ז עמוד ב', לא בתחילת הסוגיה, הוא מביא ראיה מפסוק לסברת הרמב"ן. כתוב בספר הושע בפרק ח', אל חיכך שופר. אז אם הנביא אומר ששופר צריך להיות בחך, בפה, אז זה ראיה, הרמב"ן לא מביא את זה, אבל זה המקור ששופר צריך להיות בפה. אז מה אכפת אם זה הפסק של זהב או הפסק של אוויר? החיסרון הוא לא בגלל חציצה, כל הנאותו אינו חוצץ. אבל גם אחרי שאני אומר שכל הנאותו אינו חוצץ, אז זה לא הופך את הזהב לומר שהוא חלק מהשופר. זה זהב וזה, הוא לא נהפך זהב של עין. השופר הוא של העין והזהב הוא זהב. אז אין הבדל בין אם זה זהב לבין אם זה אוויר. אז צודק הרמב"ן. הרמב"ם כותב בהלכות עבודת יום הכיפורים, פרק ב' הלכה ב', כל עת שהכהן משנה את הבגדים ביום הכיפורים ולובש בגדים אחרים טעון טבילה, וחמש טבילות טובל כהן גדול,
בתחילה פושט את בגדי החול וטובל ועולה ומסתפג ולובש בגדי זהב. אומר שם המשנה למלך, לא ראיתי למפורשים עם הספוג הזה או חיוב או אורחא דמילתא, דמסתמא כל הטובל מסתפג אחרי התפילה. לא כתוב בהלכה שצריך לצאת רטוב. ומדברי רבנו דקאמר ומסתפג, משמע דחיוב ההוא, ונראה שהחיוב הזה ומשום דקאי מלאן דאפילו נימה אחת או אפר אם היה בין בשר לבגד, הרי זה חציצה ועבודתו פסולה. וכמו שכתב רבינו בפרק י' ברכות כלי המקדש, אם ככה גם יש לחוש בתפילה שנדבק בבשרו מפרירות המים או האפר, משום אחי חייב להסתפג אחרי התפילה. ולא גרה ואף דנימה דין לחוש לזה, לנימה, לאפר, מקום מקום הרי כתב רבינו בלכות כלי המקדש, שצריך להיזהר שלא תיכנס הרוח משעת העבודה בין בשרו לבגדיו, עד שיעור כזה שיתרחק הבגד מעליו, ופשיטה דלא גרה מים מרוח. ואם כן צריך להסתפג, משום שם המים, אם הוא לא ינגב אותם, יהיו מבדילים בין הבגד לבשר, ומשום אחי כאמר רבינו, ועולה ומסתפג. אז המשנה למלך אומר, אם אני רואה שיש דין בבגדי כהונה על בשרו והרוח מהווה הפסק, אז אותו דבר הכהן אחרי התפילה צריך להסתפק, מפני שאחרת המים זה גם הפסק בין הבגד לבין הכהן. אז כמו שרוח מפסיק, גם המים מפסיק. לכן הרמב"ם כותב בדווקא, הוא צריך להסתפק. יש גמרא מפורשת לכאורה נגד המשנה למלך על משהו חדש, שגם מים זה הפסק. הגמרא בפסוחים מדף סמך דלת אומרת, כהן שעובד במקדש ויש שם הרבה דם של השחיטה, וההלכה אומרת שהכהן צריך לעבוד על הרצפה של העזרה בזמן שהוא עובד, והרי אחרי השחיטה הרצפה לא, יש את הדם שחוצץ בין מקום העמידה של הכהן לבין הרצפה. אז איך זה קשר? אומרת הגמרא, אם האדם הוא קרוש אז זה חציצה, אבל אם האדם הוא לא קרוש אז זה לא נחשב לחציצה. אז אחורה רואים לא כמו המשנה למלך. לפי המשנה למלך, לפי הגמרא, איך אפשר להגיד שמים זה חציצה? הגמרא אומרת שדבר נוזלי ולא קרוש זה לא חציצה. מה הסברה לחלק בין דם לבין מים? מה ההבדל? אז מה אומר המשנה למלך שנלמד מההפסק של רוח? שזה הפסק, אז אותו דבר גם במים, זה לא דומה. מוכרחים, זה אפשר להגיד, זה חלק מהשחיתה. הגמרא לא אומרת את זה. יכול להיות, אבל הגמרא לא אומרת את זה. הוא מעלה אפשרות, ובסוף הוא אומר שזה לא בגלל הנימה ולא בגלל האפירות, אלא המים עצמם. וזה הוא לומד מרוח.
אם רוח זה הפסק בין הבגד של הכהן לגוף שלו, אז מה ההבדל אם זה מים? מים ורוח. לכאורה לפי אבני נזר, זה לגמרי שונה. הרי מה אומר אבני נזר? אבני נזר אומר סברה, גם במקום שיש לי כלל, שכל עינה אותו אינו חוצץ, זה נכון במקום שאתה רק מקפיד, שלא יהיה חציצה, אז זה לא נחשב לחציצה. אבל גם אחרי שזה לא חציצה, אבל יש פה זהב על הפה של השופר. וזה לא חציצה, אבל בשופר יש דין שהוא ייגע בפה. במקום שצריך מגע ישיר, לא יועיל כל עינה אותו אינו חוצץ. במציאות אתה נוגע בזהב ולא בשופר. ובזה הוא רוצה להסביר שזה הסברה של הרמב"ן. הוא מבין שכך כותב גם הרמב"ן בהלכות בכורות. איפה שצריך מגע לא מועיל על כל עינה אותו אינו חוצץ. למה? אני צריך נגיעה. וזה הבאנו מה שהריטב"א כותב, שזה פסוק בהושע, הלך לקח בשופר. שופר, מושג של שופר זה לא תקיעה דרך מכונות, ישר מהפה, בלי שום הפסק. אז לפי אבני נזר, לא דומה החיסרון של רוח לחיסרון של מים. ושבבגד להיות ובתורה כתוב שצריך להיות על בשרו, שמה הגמרא אומרת רוח זה לא נחשב על בשרו. אבל זה לא כל כך פשוט, זה יותר מדי חלק. בשו"ת עמוד האור, יש פה אולי בישיבה? נדמה לי שצריך להיות שם. פשוט עמוד האור כותב כך, נסתפקתי בלולב שצריך לטול בלי חציצה, לולי כל עינה אותו אינו חוצץ. מה הדין כשיש מים על הלולב? יש כאלה שכל יום לשמור על המים, שמים אותו במים, מוצאים אותו, שמים אותו ב... האם המים זה נחשב לחציצה לגבי נטילת לולב? והוא כותב, הוא מביא את המשנה למלך, שהמשנה למלך נוקט בדעת הרמב"ם שכהן צריך להסתפק לשחרר את המים, זה נחשב לחציצה. אז אם לפי המשנה למלך מים נחשב לחציצה כמו ברוח, אז אומר המשנה למלך, אז אולי גם בלולב נגיד אותו דבר. אם המים זה חציצה לפי המשנה למלך בין הבגד לכהן והוא לומד את זה מהרוח, אז נגיד אותו דבר בלולב. אבל הרי אמרנו שלכאורה הדמיון של המשנה למלך לפי אבני נזר זה לא קרב זה אל זה, מפני שכל מה שאנחנו אומרים שמה זה רק מדברים בבגדי כהונה שצריך להיות על בשרו, אז צריך להיות מגע. מי אמר שבשאר המקומות, אני גם אגיד את זה, בנטילת לולב צריך מגע? צריך שלא יהיה חציצה. אז במקום שצריך רק שלא יהיה חציצה, מה אכפת לי שיש לי מים? מה שהמשנה למלך נוקט בבגדי כהונה זה לא ראיה שמים זה מדין חציצה. שם המים זה בגלל שצריך שיהיה מגע בין הבגד לבין הגוף של הכהן. שם אני אומר חסר מגע במציאות כשיש רוח או כשיש מים. אבל בלולב שלא צריך להיות שיהיה דווקא מגע, העיקר שלא יהיה חציצה. מים לא חוצצים, כמו הגמרא שהבאנו מפסחים, שהגמרא אומרת שכהן שעובד בעבודה והוא לא נוגע ברצפה
אלא בדם הנוזל שדם לא קרוש על הרצפה, זה לא נחשב לחציצה. נקף על פי שרואים מהגמרא בפסחים שדם זה לא נחשב לחציצה, זה במקום שהחציצה פוסלת. אבל יש מקומות שגם אם זה לא חציצה, אז צריך שיהיה מגע. זה לא קיים בכהן שעובד בעבודה, אבל בבגדי כהונה זה כן קיים. מה שאלנו על המשתנה מלך? איך אתה אומר שהמים זה חוצץ? הרי בפסוחים הגמרא אומרת שכהן עובד ועומד על הדם של השחיטה, זה לא חציצה. נכון, חציצה זה לא. מה שאומרים לגבי בגדי כהונה, מה שהמשנה למלך אומר, מפני ששם יש דין שיהיה על בשרו, זה לא מספיק שלא יהיה חציצה. במציאות כשיש מים, במציאות כשיש רוח, זה לא על בשרו, זה באמת לא מועיל. אז ממילא מה יהיה הדין בספק של עמוד האור, בלולב? שם רק צריך שלא יהיה חציצה, אבל איפה כתוב שצריך להיות? אין פסוק בהושע שלולב צריך להיות במגע כמו שופר לפה. אז שמה ברגע שאני אומר שמים לא חוצצים, כשהגמרא בפסחים אומרת שדם לא קרוש, הוא באמת לא חוצץ, אז גם באמת בלולב זה יועיל. אה, אני אשמח שזה לא חוצץ. הוא יגיע מהרצפה. הוא עוד אדם. אני רואה שאתה לא כהן. אני רואה שאתה לא כהן. כשהכהן ירים אחר כך את הרגל, יהיה דם או לא? כי אדם הוא נפש, כתוב, לא יותר מזה. במציאות יש פה משהו, רק אני אומר, אם זה נוזל, אז זה לא נחשב בדיני חציצה לחציצה. מה זה? בבני שנוזל, זה לא נחשב לחוצץ, זה מה שכמו אומרת. מפני שלא, השאלה איך אני מגדיר חציצה, חציצה כתוב למשל שאם זה מיעוט שהוא לא מקפיד עליו, אז לא חוצץ, יש פה משהו? מין במין או לא חוצץ, נכון? ככה הלכה. אז אם אדם ייקח את השיער שלו, ייקח את הפאות ויקשור, קשר זה כן עכשיו לחציצה בטבילה, לא בטבילה של גברים. זה מין במינו לא חצץ. לא כל מה שזה הגדרה הלכתית לגבי דיני חציצה, זאת אומרת לגבי דברים אחרים. יותר בכל. לא נכון. מה פתאום? אחרי השחיטה הוא צריך לקבל את הדם ולקחת את זה ולעשות את מה שהוא צריך. מה פתאום? לוקח ישיר, כל אדם נוסל על הרצפה, אחרי זה שוטפים את כל המקדש. לא. אדם שיוצא ממקור השחיטה, את זה לוקחים או לזריקה או למה שצריך לפי סוג העבודה. לא יותר מזה. יותר בכל. תמיד. לא תמיד. עמוד יאו בסימן למזיין. נסתפקתי למי דקאי מלן ליטול את הלולה ומינה ולא יהיה בהם דבר חוצץ. כמבואה בשס בטור אור החיים. האם על הלולב כשהוא לח מחמת המים שהוא ניתן בהם ממה וחציצה או לא? והמביאני לידי הספק הזה שרעשת הפוסקים דימו חציצה זו לחציצה בבגדי כהונה. והמשנה למלך כתב בפשיטות שמים שעל בשרו בעל אותו מטבילתו אבי חציצה לעניין בגדי כהונה ולכאורה הכנה מדי קוותי. אבל כל הספק על פי המשנה למלך. אך לעניות דעתי, דברי המשנה למלך תמוהים, שהגמרא אומרת שלא יהיה דבר חוצץ בין רגלי הכהן לרצפה כמו שפוסל חציצה בכל שאר כלי השרת. ואם כן, מבואר שחציצת הרצפה וחציצת בגדי כהונה שווים הם. ובזבוחים מבואר גם בפסוחים שאפילו דם לך לא אבי חציצה בין רגליו לרצפה וכל שכן מים. וממילא גם לגבי בגדי כהונה, הוא רוצה להגיד שהמשנה למלך לא צודק. למה?
המים לא יכולים לחצות כמו שדם שהוא לא סמיך לא חוצץ. ומה שלמד המשנה מלך מרוח שחוצץ בבגדי כהונה, אין הדמיון מבורר כלל, כי שי נעתם שזה מופרש מהבשר על ידי הרוח. אבל לפי אבני נזר, תלוי באמת על מה הנידן. אם הנידן עלולב שרק לא יהיה חציצה, אז אני אומר, דבר נוזלי זה לא חציצה, אז מים זה לא חציצה, אז דם נוזלי זה לא חציצה. אבל במקום שאני צריך מגע, אז זה לא מספיק שלא יהיה חציצה. אז היסוד, כמו שאבני נזר מסביר ברמב"ן, וממילא זה השיטה של הרמב"ן לגבי שופר. היות וכתוב, כמו שהריטב"א מביא אל חיכך בשופר, אז שם לא מספיק שזה לא יהיה חציצה, אלא שיהיה במגע, אז לא מועיל מה שאלנו, הרי כל אינה אותו אינו חוצץ, אז מה אכפת לי שהוא שם זהב בפייה של השופר? הרי כל אינה אותו אינו חוצץ. הרמב"ן למד, לא מספיק כל הנעתו אינו חוצץ, אלא רק במקום שהחציצה היא המפריעה, ובמקום שצריך להיות מגע, גם אחרי שתגיד כל הנעתו אינו חוצץ, זה לא מספיק, שהמגע חסר פה. וממילא אותו דבר בבגדי כהונה, שצריך להיות על בשרו, שם זה לא מספיק שלא יהיה דיני חציצה, אלא שיהיה מגע. מה שאין כן בשאר המקומות, יכול להיות שבאמת לא חוצץ, ממילא הוא עדין גם לגבי מים בלולב. מה דווקא מין אלינו? כתוב בהלכות תפילין בסימן כ"ד, לא יהיה דבר חוצץ בין תפילין לבשרו, לא בשל יד ולא בשל ראש. אומר הרמ"א, דווקא בתפילין ולא ברצועות. מביא הבר היטב בשם אשלה, יש לרחוץ מקום תפילין ושצריך לדאוג שלא יהיה חציצה. אומר הברכי יוסף, בסימן כ"ד, סליחה כ"ז, כתוב האחרוני בשם הרב שני לוחות הברית, זה השלה לרחוץ מקום הנחת תפילין. ופשוט שהנוהגים כן צריכים לנגב את המקום היטב, אם משום כבוד התפילין ואם משום שהמים אפשר שהם מפסיקים, ובעינן שהתפילין יהיו על בשרו ממש דום יד בגדי כהונה, כמו שכתב הראש. אז מה אומר פה הברכי יוסף? הראש, איפה הראש הזה? בהלכות תפילין. בסוף מנחות יש הראש, הלכות תפילין וציצית וכדומה. צריך שהתפילין יהיה על בשרו כמו בגדי כהונה. וכתב הרב המשנה למלך בהלכות עבודת יום הכיפורים, שהכהן צריך דווקא להסתפק משום המים דלא גרם מרוח. וכפי דבריו למאי דקאי מלן כמו הראש התפילין כבגדי כהונה, הוא הדין שלא יש שם מים דלא גרם מרוח. מה אומר בגייסף? את אותו סברה. אם היינו דנים על זה שבתפילין לא יהיה חציצה, אז יש מקום לדון, מים זה לא חציצה. אבל אם הראש מגדיר שלבישת תפילין צריך להיות על בשרו כמו בגדי כהונה, ושם לא מספיק שזה לא חציצה, שם צריך שזה ייגע. אומר הראש, גם תפילין כמו בגדי כהונה צריך שיגע על בשרו, אז מה אכפת לי שמים זה לא חציצה? לכן צריך שהמקום שהוא מניח את התפילין שיהיה יבש,
גם היד וגם השיער. אבל ייתכן, זה הדברים נכונים מאוד. אבל מה שהבאנו בהתחלה, שעבד נזר רוצה לומר שבכלל לא שייך להגיד כל הנאותו אינו חוצץ ושופר, בפני שנוי זה רק בדבר כמו בדבר גלוי. בדבר נסתר כמו מזוזה, לא צריך סרטוט. ושופר, החלק שנמצא בפה, הוא בין כל לא גלוי. אז אתה לא יכול להגיד שהזהב בתחילת השופר שנמצא בפה שלו, אומרים כל הנאותו אינו חוצץ. לא, בדבר נסתר, לא אומרים, לא צריך נוי, אז לא שייך להגיד כל הנאותו אינו חוצץ. עוד הפעם. כל המקור של נוי זה שם. כל המקור של נוי זה באתרוג. זה האדר שבאדר. אז מה השאלה? בוא נשאל שאלה אחרת. ואם אדם אם אדם ייקח ספוג ויעטוף את הלולב מרוב שמירה ויטול אותו, שם הנוי זה ההגדרה של האתרוג. זה לא איזה נוי חיצוני, זה לא זה כלי וענווה הוא סתם. ההגדרה של אתרוג, היה מי שאמר, זה אני לא יודע מי שייך לשיעור, אם המצווה היה לקחת את האתרוג במקלט, גם תפוח אדמה היה קשה. זה ההגדרה. לגבי חציצה. מה זה? לא, שם כבר דנו לגבי לולב, אני אומר. ואני אומר, באתרוג זה לא ראיה. יש לך שזה, המהות של האתרוג זה האדר. יש גמרא בשבת בדף קוף למד ג' עמוד ב', זה כלים מענווהו. אז הגמרא מביאה דוגמה, מה זה נקרא זה כלים מענווהו? אומרת הגמרא, לולב נאה וכולי, שופר נאה. אז אנחנו רואים בגמרא מפורשת שיש דין נוי בשופר. שופר נאה. אותה ברייתא כתוב בגמרא בנזיר. בדף ב' עמוד ב'. שם לא מוזכר שופר נאה. וששופר נאה לכאורה הכוונה היא שיהיה קול שיוצא מן השופר, קול נאה. בפרט לפי דעת הרמב״ם שעיקר המצווה בשופר זה השמיעה. אז השופר לכאורה הוא איך תמצי. אז מי אמר ששם אומרים את הדין שזה כלי וענווהו? אף פי שהמשנה ברורה מחדש שכתחיל הרי צריך לקחת שופר של עיל, ומי שאין לו שופר של עיל אז יש לו את הדין עד שליש בהידו לקחת שופר של עיל. ככה מחדש המשנה ברורה. אז אולי, אני אומר רק בסברה, אולי כל הדין של כל הנאותו אינו חוצץ זה רק בחפצה של המצווה, אבל במקום שהנוי מתקיים רק בקיום של המצווה צריך לברר, אומרים שם את הדין שכל הנאותו אינו חוצץ. שופר קטן ושופר גדול,
שם כן כתוב שצריכים להיעדר עד שליש במצווה. אז שוב רואים שיש חלק מהפוסקים שסוברים שגם בינוי שהוא, לא, שהוא רק הקיום של המצווה, בכל זאת אומרים שם את הדין שזה כדיבן והוא. ראיתי טור אבן במסכת חגיגה בדף זין עמוד ב', הן ידעו בציצית כשאתה לוקח יותר משיעורו. אתה יכול להתווכח מה השיעור, אבל אם לקחת כשיעור, אין ידעו ליותר משיעורו. או שאין ידעו לקחת לולב יותר משיעורו. יש דעות אחרות. המגד אברהם בהלכות חנוכה כותב שגם בנר חנוכה וגם בלולב הגודל שלו הוא כן ידעו. אז יש דעות לפה ולפה. האם שייך להגיד את הזה כלי והנביאו בדבר שהוא רק אולי צורת קיום המצווה ולא שהקיום הוא דווקא בחפצה? האם שופר אחרי קיום המצווה מותר לזרוק אותו? מחלוקת בין הבח לתז, בין החתן וחותנו. הבח אומר ששופר הוא עומד בדרך כלל למצוותו, ואסור לזורקו ולבזותו אפילו אחרי ראש השנה. והתז חולק. הוא אומר, אחרי זמן המצווה אין שום איסור. דיינו, דנים לגבי שופר, אם יש דין של ביזוי מצווה. למה? מפני שיש, לפי הרמב״ם הרי המצווה היא השמיעה. השופר הוא הכלי כדי להשמיע. אז אותו שאלה, מה שאבני נזר אומר בתירוץ הראשון, שאולי בשופר אין את הדין של נוי, וממילא לא אומרים שם את הדין של כל הנאותו אינו חוצץ, זה תלוי לכאורה בשיטות האלו, איך אנחנו מתייחסים. אם שופר זה חפצה של מצווה ויש איסור לבזותו וכדומה, אז ממילא ודאי שיש מקום לדון, למה לא נאמר שם, כל הנאותו אינו חוצץ? אז צריכים להגיע לתירוץ של אבני נזר. אבל אם נגיד שהשופר הוא לא חפצה של מצווה, ואין שם אולי את הדין של נוי, אז לא שייך להגיד כל הנאותו אינו חוצץ, אבל זה כבר... מה זה? לא שומע. ודאי. נדבר על אחר כך. נכון, אני מבין מה שאתה שואל. אתה רוצה לשאול, לא שאתה רוצה, אתה שואל. הרי פה דנים על שופר בזמן התקיעה. ושופר בזמן התקיעה ודאי שהוא חפצה של מצווה. גם לפי דעת הרמב"ם שהמצווה היא השמיעה, נכון. אבל את השמיעה אתה צריך לשמוע מבר חיובה, ואת השמיעה אתה צריך לשמוע משופר כשר. אז ודאי שהשופר הוא חפצה של מצווה. אז מבחינה זו זה לא דומה למחלוקת של התז והבח שזה רק אחרי סיום המצווה, נכון? אבל מה שהבאתי שיש מחלוקת בין הברייתות, האם בזה כלי והנביאו אומרים את זה גם בשופר נועה או לא, זה שתי ברייתות בין הברייתא בשבת לברייתא במסכת נזיר. אז יכול להיות שהשאלה הזו תלויה אחת בשנייה. אבל זה בעצם המקור למה שהבאנו שהרמב"ן סובר שמה שהגמרא דנה שיש זהב על השופר אז הוא לא יצא ידי חובה לא בגלל חציצה ולא בגלל שזה משנה את הכל, אלא בגלל שבשופר יש דין שהשופר יהיה צמוד לפה. אז ממילא ודאי שצריך להיות המסקנה כמו שאמרתי בתחילת השיעור שכשמגיעים לשופר אז צריך לדעת טוב לשמור על הפה.